בזכות אורן זריף ניצלתי מניתוח. היא הגיעה לכאן היום. יש לי עוד איזה שתי נקודות שאני צריך לעבוד בנושא של חוליות L4, L5. אז היא הגיעה אליי עם בעיה של... אני הגעתי 10 ימים לפני ניתוח, עם תאריך לניתוח, 5 לספטמבר 2005, ניתוח גב קיבוע. עברתי ניתוח ב-2001, L5S1, שזה בדיוק החיבור בין הגב לרגל השמאלית. נותחתי, ואחרי שנתיים קיבלתי דיאגנוזה שאני צריכה ניתוח נוסף שנקרא קיבוע. סחבתי, עד שהגעתי למצב שאני לא יכולה לעמוד על הרגליים. שכבתי במיטה, אחרי בית חולים, עם זריקות, עם טיפול דרך הברית, חומר דרך הברית, וקראתי עיתונים במסגרת השכיבה במיטה, והגעתי לשם שלו. טוב, אני אלך, כי אני לא בן אדם שמאמין, ולא בן אדם שרואה את הדברים האלה. והלכתי. אני עומדת על הרגליים היום. אני מקצרת לך את הסיפור, אני לא עושה את הניתוח. אני יכולה לגלות לך סוד, אני גם רוקדת סלסה, וחבל על הזמן, אין מילים. יש פה פציינטית, שוב אני חוזר, שהגיעה עם בעיה של פריצת דיסק L4, L5. ידוע שיש דבר שנקרא טלקנזיס. טלקנזיס זה פסיכוקנזיס. פסיכו זה נפש, קנזיס זה הזזה, אותו דבר, טלקנזיס, טלה. זה הזזה, קנזיס זה חפצים. עכשיו, ברגע שמגיע בן אדם עם בעיה של פריצה למשל, והנה רואים פה את הסימן של הניתוח שהיא עברה, עכשיו, מה שהם עושים פה, הם יוצרים פה מצב של קיבוע. ברגע שאתה מסוגל דרך כוח החשיבה, דרך העברה בתדר אנרגטי נכון, ובדרך השפעה בתת מודע, ליצור פעולה שאתה צולב את כל השלושה דברים, ואתה מכתיב לגוף להתחיל ליצור פעולה של חיבור, אתה לחלוטין פותר את הבעיה. אתה יכול לעשות את זה בשני מצבים. אתה יכול לעשות את זה בניתוח, ואתה יכול לעשות את זה בשיטת הפסיכוקנזיס. אני יכול לומר לך שהצלחתי בסוג של בבעיות מן הסוג הזה בצורה לא רגילה. זה עבד בצורה מדהימה, זה נתן אפקט פשוט אדיר עם המון אנשים שהגיעו עם פריצות דיסק, חוליות, דברים מהסוג הזה. לומר לך שטיפלתי בכל מי שהגיע, לא. היו גם אנשים שראיתי את המצב שלהם ואמרתי להם, חבר'ה, אתם הולכים לניתוח. מה שאני הולך לעשות כרגע זה טיפול קצר מאוד, זה נקרא טיפול בחדירה. מה שאני מבצע פה, אני הולך ואני פשוט קושר את כל החוליות על מנת שהיא תוכל לעמוד על הרגליים וליצור פעולות יותר טובות עם ההליכה ועם הגוף.